שלום, ברוכים הבאים לערוץ הבלונים של נפתלי. אני נפתלי, נעים מאוד, אמן הבלונים, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין כתר מגניב ליום הולדת, שמתאים אגב לכל גיל, קל ופשוט. אחריי. לוקח, יש לי בלון לבן, בלון אדום ובלון בזהב. את הבלון האדום אני מנפח ומשאיר לו 4 אצבעות. עובר להתחלה, קצת מותח את הבלון, זה תמיד עוזר לגמישות. סובב. עכשיו אני עושה בועה קטנה, בעצם עושה עוד סיבוב קרוב. מקפל ועושה מה שנקרא בשפה המקצועית פינץ' טוויסט. 2 סיבובים. אופס. 3 אצבעות. סיבוב. עוד פעם בועה קטנה. אופס. פינץ' טוויסט. עוד אחד. ועוד אחד. תופס קצה אחד, תופס את הקצה, מסובב אותו. אני לוקח את הבלון הלבן, מסובב אותו סביב הבועה הראשונה. נעשה בועה קטנה, מקפל. מסובב בדיוק באותה עמידה, ככה. מסובב סביב הבועה השנייה. מסובב ומסובב. עכשיו מסופר 8 אצבעות. זה סיבוב. בועה קטנה. ומחזיר חזרה. מסובב כאן למטה בדיוק באותה עמידה. ומחזיר לבועה השלישית. מסובב סביב לבועה השלישית. עכשיו אני אעשה את אותו דבר כמו שיש פה. אני לוקח את בלון הזהב, אותו ניפחתי רק חצי או פחות. אני מסובב אותו סביב הפינץ' הלבן. עכשיו תראו, עלינו לעשות 4 בועות בלי שיפתחו. אני מסובב אותם הרבה. זה 3 או 4 סיבובים. הבועות יהיו באותו גודל. לאחר הבועה הרביעית, אני מסובב את הסביר, הפינץ' הלבן השני, הגבוה. ומפוצץ את השאר, סובב אותו
סביב הבלון שלו ייפתח. עכשיו כל מה שנשאר זה לסדר. מזל טוב, מזל טוב. נתראה בסרטונים הבאים.